סבא, אני יודע שמאוד מאוד חם היום, ואתה כנראה צמא. אני מאוד מאוד צמא. אתה מאוד צמא. אולי אפשר להביא לו איזה משהו, לשתות. אתה רוצה, יש לי קטשופ לשתות. אתה רוצה קטשופ? קטשופ. אתה רוצה שאני אשתנה טוב? קטשופ. כן, קטשופ, זה מה שיש לי, אתה. סבא, תביא לנו את הקטשופ. אוקיי, אני אשתה קטשופ. כי אתה רוצה, אתה, אני אראה אותך משם. אוקיי, אני יודע שאתה איתי, כמו לך, אני יודע. אנחנו חברים טובים כבר הרבה זמן. בואו, תגיד ברכה, ואז היא תיתן לך לשתות. זה החדש, אני אגיד לך, לא, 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 לא. לא ככה אומרים ברכה. ברכה אומרים לאט, בכוונה, עם הרבה הרבה כוונה ולאט. אוקיי. לא, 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 ל